בוא נראה מה יש בטלוויזיה במלון. גוטן מורגן לי בקינדר. מה זה? הדבר הזה. אולי אם נעביר ערוץ. וואי, וואי, זה אפילו גרוע יותר. מלא, היה איזה תרגום. לא, עדיף לא להבין. יאללה, ביי. במקום להתבאס מהטלוויזיה בחול, תהנו מהטלוויזיה שלנו. כל תוכניות קשת 12 שאתם אוהבים מחכות לכם גם בחול. אז עשו מינוי למאקו טיווי ותישארו מחוברים לטלוויזיה של ישראל. מאקו טיווי, הורידו עכשיו.